את המסעדה הכי גבוהה שיכולה להיות בעולם, בעולם, אם אני אומרת בעולם, זה אכן כן, זה ידוע ורואים את זה, תסתכלו איפה באיזה גובה אני. אני נמצאת על הר הכי גבוה שיש באזרבייג'אן בקו, ועל הר הכי הגבוה בנו פניין טלוויזיה שמסתרע ל-27 קומות, ואני במצפה האחרון, בתצפית הגבוה ביותר של המסעדה, שהוא 360 מעלות, הסתכלו את הים, וואי, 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 אין, אני לא מאמינה, לא מאמינה למראה עיניי. יכול להיות שאני לא מספיק יודעת לצלם, אבל אני במציאות, אונליין, אני באלם, באלם מכל הבניין הזה, מכל הלוקסוס שפה, כמה כסף פה נשפך כדי לבנות דבר כזה. אני עדיין מסתובבת ב-360 מעלות מסביב, מסביב, אני עדיין בסיבוב, ואני מדי פעם בא לחלון לראות את הנוף, את הנוף מסביב הים הכספי, מהמם, בניינים גבוהים, מהמם, זה הכל מסביב.